הדמויות מועברות בדרך של משחק, הנאה וכיף, תוך כדי הקשבה אחד לשני ופיתוח הסובלנות. אנחנו שמים דגש על עבודת הצוות ושיתוף הפעולה, ומנסים לראות כל ילד במקום האישי שלו, וללוות אותו בתהליך האישי שלו בלמידה ובשיפור מיומנויות הרכיבה שלו. הילדים רוכשים ביטחון עצמי, עצמאות ותחושת מסוגלות של אני חזק ואני יכול. וקידופן האלופים! תרוץ מהר מהר ותעלה את הרגליים למעלה. בוא נראה אותך. בסדנאות של קידופן הילדים מגלים את עולם האופניים. הם לומדים על מערכות של האופניים ולומדים לתקן אותם. אנחנו מלמדים רכיבה בטוחה ומלמדים את כללי הזהירות. חשוב לנו לעודד את הרכיבה כפעילות בריאה ולחבר את זה לשמירה על הטבע. עשינו מחפש את המטמון עם אופניים ונסענו עד הים ובחזרה. בקידופן לומדים איך לרכב, אם לא יודעים לרכב, וליהנות ולרחוב הכי בטוח שיש בתל אביב ובכל מקום אחר.